اهلا اهلا جماعه، ما شلومكم؟ والله سيبور مرعيش. יש لي بشوي لخان ستاف شفير كبلا اتعات نسوين مع خبير של العربي ابو لو امر لها بتنا احد שלפני החתונה שוכבים ואני מוודא שאת בתולה. היא נכנסה ללחץ, מה אני אגיד לכם, חיפשה מודעות בעיתון, מצאה מקום תיקון בתולות, פנצ'רמחיה של תיקון בתולות, הלכה אליו, אומרת לו את הסיפור, אומר לה יש לנו ב-100 דולר, יש לנו ב-1000 דולר. אמרה לו תגיד לי, זה של ה-100 דולר בעלי לעתיד ירגיש? אומרים לה לא, הוא לא ירגיש שאת לא היית בתולה לפני זה. אמרו לו תעשה את ה-100 דולר. וואלה, עשו לה, הלכה לחבר שלו, אומר, לחבר שלה הערבי, אומרת לו אני מוכנה לבדיקה. וואלה, נכנסו למיטה והיית צורחת ומה זה צרחות עד השמיים. הוא מבסוט, אומר לה תשמעי, שבועיים כעת חיה, מהיום אנחנו נבוא בברית הנישואים. היא הייתה עמומה, חזרה למכון הזה, לפנצ'רמאכר, אמרה לו תשמע, כשעשיתי את זה פעם ראשונה בחיים שלי לא צרחתי כמו שצרחתי אחרי שתיקנת אותי, מה עשיתם? אז הוא שואל אותה, תגידי לי חמודה שלי, כמה שילם? אומרת לו שילמתי 100 דולר. אומר לה, 100 דולר אנחנו עושים רק שירת שערות. סתיו שפיר, בקרוב אני מקווה לשמוע שעברת לגור בשטחים, יא בית תלעיר. יאללה, שיהיה רק בשמחות. ביי.